冷静にその説明さん、説明。תוכל את הדעת שלך, שים אותה על האצבע שלך. זה את הדעת שפנית לכם, נכון? אני ואיתן העדים, איתן העדים של התרופה. שלום. תוכל אצבע של יד ימין. יובר, קח את הדעת, תסתכל על פנטר, שזוהי לא חשוכה, אתה בטרוך, הכל בסדר, זוהי. אוקיי, לפני שאתה עומד את הדעת, את המשפט הבא. הרי את מקודשת לי את הדעת זו, לדעת משה בישראל. מקודשת, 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 בשעה טובה נצחת, יש לנו זה יציב. מכל מה שכך, מכל החתם שלנו, את הקליט החדשה, שיברך עליה שאחרנו, על האישה החדשה, בעבית החדש, שיהיה בזמן הדעת בעזרת השם, עד 120. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו, והגיענו לזמן הזה. אמן. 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 אמן.